עושים עכשיו תרגיל נוסף לזוקפים, גם יש בו עניין של יציבה, יד ורגל נגדית. נתחיל אולי עם הדרגה הקלה, קודם כל רק רגל, שתי הידיים נתמכות ברצפה ואני מרים רגל אחת. אחת ומיישר אותה. ושוב, לא מוריד אותה עד הסוף אלא מביא אותה קדימה ושוב מיישר אותה. עוד פעם, צלם את התנועה. למי שקשה להביא את האגן קדימה, מספיק גם עד לפה. לא חייבים עד לפה. הרגל בסדר? פוינט? הרגל איך שנוח לה. אני בדרך כלל עושה פוינט כי זה... עכשיו. בדיוק, זה נותן לי את האקסטרה הזאת. זה דרגה אחת. דרגת קושי יותר גבוהה, זה כאשר אני אשלב את היד הנגדית עם הרגל הזאת. אני מרים רגל ויד. חד כמו חץ. ואותו דבר, מביא את שניהם למרכז ומיישר. דגש, לשים לב שהאגן לא הולך הצידה. יש נטייה למצוא את שיווי המשקל. זה קשה. לנסות ליישר אגן, אתה רואה? את רואה רויטל? כן. ולשמור על אגן ישר. כמה שאפשר, הבטן עובדת פה נהדר. כל מה שקשור ליציבה, בטן וזוקפים, זה שם המשחק.